שלום חברים, בואו נדבר על פטוטרות. אתם מכירים את הבדיקת פטוטרות כבר כמה שנים. למעשה כלי שעזר לכם לעמוד את רמת החנקן בצמח ונתן לכם אינדיקציה לגבי לעלות או לרדת בדישון. אנחנו פיתחנו למעשה דרך לבדוק ולבחון את הרמה גם ללא המכשיר, על ידי הסתכלות על הצמח, על קודקוד הצמח, על הגוון של העלים בקודקוד הצמח, ואז להבחן באיזה רמה למעשה אנחנו נמצאים ברמת הפטוטרת. אפשר לזהות בשינוי גוון הצבע את רמת החנקן בפטוטרת. ברגע שנדע את הרמה הרצויה, זה יחסוך לנו בזמן, יחסוך לנו בדשן, ועל ידי כך זה יעלה לנו את היבול, וכמובן חד משמעית את הרווחיות שלנו.